כל אחד ואחת מאיתנו מסת חייו זה דבר שהוא מולד באדם, זה יצר שהשם הטביע באדם, כמו שיש את יצר החיים, כל אחד רוצה לחיות, ואדם מלחם עד חורמה במוות, אם הוא נתובע חס ושלום, תראה אותו נלחם במים הזדונים בכל כוחו להציל את חייו. זה יצר החיים, לא יעזור לאף אחד. אדם שחלילה נחנק ונתבלה איזה משהו, תראו אותו נלחם בכל כוח להוציא את זה החוצה. אדם שמישהו רודף עליו להרוג אחריו להרוגו, אתה תראו אותו טס בכל... פתאום אתה רואה אותו רץ בממדים אחרים שאתה מכיר, הוא מגלה את כל כוחותיו כי הוא מבין שזה החיים שלו. כמו שיש יצר החיים, יש לאדם גם את יצר ההתרבות, שהשם הטביע באדם את המציאות הזאת שכל אחד רוצה להתחתן. ולהקים בית, שיהיה לו אישה, שיהיה לו ילדים, שיהיה לו המשכיות. עד כדי כך שחז"ל הגדירו את זה, ככל מי שאין לו ילדים חשוב כמת. למדו את זה מהפסוק שרחל אומרת ליעקב, הבה לי בנים ואם אין מת יענוכי. עד כדי כך, היא נשואה, אבל אין לה ילדים. הבה לי בנים ואם אין מת יענוכי. ראינו אצל חנה, את המציאות הזאת, כמה חנה סבלה מעצמה, מעצם המרירות שלה. שאני חנה דאבה מרירה טובה, אומרת הגמרא, הייתה מאוד מרה. אישה קשת רוח אנוכי. והפנינה יש ילדים והיא מצערת אותה. ועד שבעלה אלקנה אומר לה, למד תבכי אישה חנה. מה הוא אומר לה? הלא אנוכי טוב לך מעשר הבנים. אבל עדיין, זה לא מנחם. אישה רוצה ילדים. בעל, אבא רוצה להיות אבא, אמא רוצה להיות אמא. כשאנחנו מדברים רבותיי על מציאות של בית, המציאות של הבית היא לא הקירות. אדם רוצה להקים בית נאמן בישראל, זה לא שהוא פירושו של דבר שרוצה להקים קירות, הוא רוצה לבנות בניין, הוא לא סולל בונה. זו לא המציאות. המציאות של להקים בית, פירושו של דבר, הבית, אשתו של אדם נקראת ביתו, כך אומרים חז"ל.